כשארגון יד שרה היה בן 13, נערכה לו מסיבת בר מצווה, ומאוד מאוד התלבטו בהנהלה אם לזרוק על המתנדבים מסוכריות, או לעשות אירוע באולם, או בבית, או בבית כנסת, או אולי אפילו טיסה בשמי הארץ. לבסוף הוחלט שהמסיבה תארך בבית של אחת המתנדבות החשובות של הארגון. והבית הזה, שאולי לא כולכם מכירים, היה בית נשיא המדינה. כן, המתנדבת הייתה לא אחרת מהגברת הראשונה, אורה הרצוג, זיכרונה לברכה, רעיית הנשיא חיים הרצוג, זיכרונו לברכה. גברת הרצוג היקרה תמכה בפעילות יד שרה במשך שנים, סייעה בגיוס כספים ואף תרמה באופן אישי באותו אירוע כיסאות גלגלים חדישים. באותו מעמד הנשיא דאז, חיים הרצוג, נשא נאום בלתי נשכח שנשאר חקוק בספר דברי ימי יד שרה, ואני מצטט: אם יש בישראל יד שרה, אם הצמיחה החברה הישראלית מתוכה בתנופה ובהיקף כזה את המפעל הנהדר הזה, אין זאת כי לא עבדה תקוותנו. בהחלט. הערב אני מתכבד להביא את ברכתו של בנם של אורה וחיים, נשיא המדינה מר יצחק הרצוג, שמפאת שנת האבל של אמו אינו יכול להגיע לחגוג עמנו, ומזמין את מנהלי הסניפים לבית הנשיא לאירוע מיוחד. בבקשה. מתנדבות ומתנדבים יקרים, משפחת יד שרה, האהובה והיקרה. כנאמר, המתנדבים בעם ברכו השם. אם מישהו זקוק לביטוי מוחשי, מה הם ומי הם המתנדבים המבורכים של יד שרה, כדברי הפסוק בספר שופטים, ולמה מתכוונים כאשר מדברים על רוח הנתינה הישראלית, הוא ימצא את הביטוי הצרוף במלוא עוצמתו בעשייה הנפלאה והחשובה של עמותת יד שרה. כנאמר במדרש, התורה תחילתה חסד וסופה חסד ואמצעיתה חסד. כך כאמור נכתב במדרש תנחומה על פרשת וירא. ואכן, אלפי מתנדבות ומתנדבים הפועלים בעשרות סניפים של יד שרה בכל רחבי הארץ, בכל סדרותיה של החברה הישראלית כולה, גם הם תחילתם חסד, אמצעיתם חסד וסופם חסד. וכולם מאוחדים תחת חזון אחד ומשמעותי מעין כמותו. להעניק לכל אדם הנזקק לכך, ככל שניתן, את מעטפת הבריאות המושלמת עבורו, מחיק משפחתו ובסביבת הקהילה התומכת. אני מצטער שאינני יכול להיות איתכם הערב באופן פיזי, אבל נפשי וליבי עמכם, ואני מדבר ביד שרה וחושב על יד שרה ומאחל רק הצלחה ליד שרה, ואני מקווה לראות בקרוב את הנהגת יד שרה גם בבית הנשיא. שכן יד שרה לא רק מעמידה לרשות אלו הזקוקים לכך את הציוד והמרשור הרפואי שיוכלו לסייע להם להמשיך בחייהם, אלא שבעשייתה רחבת ההיקף, העמותה מצליחה גם להחליף את האשפוז בבתי החולים, בטיפול מקצועי, איכותי וחם שניתן בבית, ואת כל אלו מובילים אנשים עם לב ונשמה כמוכם, במאור פנים, בתחושת שליחות, שניכרת במלוא הדרה, ואני יכול להעיד על כך באופן אישי, שכן זכתה גם אמי אורה להשלום, שנפטרה לפני כמה חודשים מיחס מופלא מסניף יד שרה בהרצליה. כבר כמעט יובל שנים שיד שרה היא חלק בלתי נפרד מהנוף הישראלי. מה שהחל כמימוש חלום שלך, ידידי היקר, רב הפעלים, הרב אורי לופליאנסקי, האיש שיד שרה לא הייתה קיימת בלעדיו, והפך אותה למפעל התנדבותי ענק שמעניק מגוון שירותי סיוע למאות אלפי ישראליות וישראלים מדי שנה במפעל חסד גדול. בזכות תרומתה יוצאת הדופן לחברה ולמדינה, נמצאה יד שרה כזכור ראויה לפרס ישראל. ומאז שהונק לה התואר הרם ביותר, אתם ממשיכים, פעילות ופעילים, מתנדבות ומתנדבים, בעשיית החסד היומיומית והמרגשת שלכם, שמשנה הלכה למעשה חיים של ישראלים רבים
ומוסיפה בחסד ובאהבה איכות חיים למי שנזקק לכך יותר מכל. אז ביום חגה של יד שרה אני שמח לברך אתכם מעומק ליבי. זו לא רק ברכתי האישית, אלא ביטוי להערכה של כלל אזרחי המדינה, המוכירים את העשייה החשובה שלכם, ומעריצים את המוצומות הנפש והנתינה הנלוות לה. אני מבקש לברך ולהודות למנכ״ל משה כהן, לכל מנהיגות ומנהיגי הסניפים בכל הארץ, לעובדות ולעובדים, ליושב ראש היקר והאהוב אורי לופלוניאנסקי, וכמובן למי שמשתתפים הערב הזה, לגדול הזמר החסידי אברהם פריד, לתזמורת הפילהרמונית הישראלית הנפלאה, לאומני ישראל, וכמובן לך, המנחה דביר בנדק, שכמובן מתנדב ומשרה מרוחו הטובה ומלאת ההשראה. עשו ברכה כולכם באולם הנפלא הזה, וחג פסח כשר ושמח, ברכות ויישר כוח.